שלום לכולם, בסרטון זה אנחנו נראה איך להזריק קוד זדוני לתוך תוכנה רגילה, קובץ אקזה כלשהו שמובנה בווינדוס. אנחנו נזריק לתוכו את הקוד הזדוני שלנו, וכך נוכל להחביא אותו מטאסק מנג'ר, ולא יראו אותו כי הוא יהיה חלק מתוכנה לגיטימית. אנחנו גם נראה איך אפשר לעלות על זה, ואיפה זה מתועד. בואו נתחיל מזה שנוריד תוכנת פרוצס האקר ונראה את הטאסק מנג'ר המשוכלל שלנו ודרכו נעקוב אחרי הביפנוכו של קבצי אקזה הרגילים. ניכנס לתוך מכונה וירטואלית, נכתוב פרוצס האקר דאונלודס, נלחץ על ה-recommended link, על הקישור המומלץ, יש פה דאונלוד, שימו לב הם שינו שם ל-System Informer, כנראה מישהו קנה אותם ורצה דרכם לפרסם את עצמו, כולם קוראים לזה פרוצס האקר, נעשה next, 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 finish. אז עכשיו זה נקרא System Informer, ובמציאות כולם קוראים לזה Process Hacker, שזה Task Manager משוכלל. ומה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים את כל הטאסקים שרצים, את כל הפרוצסים שעובדים, זה אומר תוכנות שכרגע עובדות, רצות על המעבד, לכל תוכנה יש מספר Process ID, מספר תהליך, למעשה תוכנה מועתקת מ-R-Disk לזיכרון, ואז היא מורצת. חוץ מזה יש לנו פה סרוויסים, תוכנות שרצות ברקע, כולל דרייברים, שימו לב. זה יותר משוכלל מכלי המובנה בווינדוס. פה אני יכול ממש לראות גם את הדרייברים וגם בטולס אני יכול ליצור סרוויס חדש. ממש לעשות קריאט סרוויס, לתת לו שם כלשהו, AAA, להגיד לו מתי הוא יעלה, באיזה שלב של הבוט הוא יעלה, האם זה ממש בהתחלה כשהמחשב נדלק או אחרי שכבר כל התוכנות עלו, וגם אני יכול לעשות לו הפנייה פה לקובץ אקזה, שזה האקזה שיופעל. למעשה אפשר ליצור סרוויס חדש מכאן. יש לנו גם פה נטוורק שאנחנו רואים בדיוק איזה תוכנה פתחה איזה פורט לאיזה יעד, באיזה פרוטוקול, מה המצב של הסשן שלו, שזה שיחה מסודרת. אתם רואים אדג' פה פתח מלא חיבורים כי פתוח לי פה האתר, ולאתר הזה יש כל מיני פרסומות, כל פרסומת מובילה ליעד אחר. למעשה אתר אינטרנט זה אוסף של כמה מקורות, לא תמיד אבל ברוב המקרים, בגלל זה יש לי פה הרבה יעדים. 0.0.0 זה אומר שהוא מחכה לחיבור, המחשב שלי מאזין בפורטים האלו, אתם רואים? Local Ports ו-Remote Ports. אז זה השיחות הקיימות מהדפדפן החוץ הזה, מה שהמחשב שלי מוכן לקבל. דיסקים, מי פונה לי דיסק וכמה. פיירוול, אני פה רואה מה הוא חסם הפיירוול של ווינדוס, איזה תקשורת יוצאת החוצה דרך הפיירוול של ווינדוס, יש פה ניטור של פיירוול בלייב. ודווייס מנג'ר, כל הדרייברים, כל ההתקינים שיש לי. כלי ממש משוכלל ביחס לטאסק מנג'ר, קיים כבר מעל 20 שנה, ומה שרצינו לראות כאן זה האם הקוד שלנו, האם התוכנה שלנו היא managed או לא managed. מה זה managed? זה אומר שהיא כתובה בשפת .NET. בואו נריץ לדוגמה PowerShell. הרצתי פה PowerShell, אני שם אותו ברקע למטה. אני יכול לסנן כאן, בשביל לא לראות את הכל אני יכול לראות, לכתוב PowerShell, ואז הוא נותן לי רק את התהליך היחיד הזה, כדי שאני לא אחפש לבד. ובפאוורשל הזה, בפרופרטיס שלו, אני יכול לראות כל מיני מאפיינים. זה לדוגמה מספר תהליך 2492. דרך אגב, אם אני אסגור אותו, אתם רואים הוא נהיה אדום ומת, אם אני אפתח אותו מההתחלה, הוא יקבל מספר תהליך שונה. זאת אומרת, אותה תוכנה כל פעם שהיא מועתקת לזיכרון ועולה, מעבד נותן לה מספר חדש, 9872, והיא מתחילה לקבל זמן מעבד. אתם יכולים לראות שזה המקור פאור של אקזה, וזה מספר הפרוצס שלו, מספר התהליך שמקבל זיכרון, ואנחנו יכולים לראות כמה זמן זה כבר בזיכרון רץ. מה שמעניין אותי מכל זה, זה איזה מודולים, איזה DLLים פאור של טען. יש פה במודולס, אנחנו רואים שהתוכנה הזאת, וככה פועלות רוב התוכנות, הן טוענות DLLים עם קוד נוסף. עכשיו ה-DLL הזה, משתמשים בו הרבה תוכנות אחרות, זה לא רק PowerShell. לדוגמה, זה אחראי על הצפנה, קריפטוגרפיק. זה אחראי על גרפיקה, לצייר חלונות ולצייר כל מיני דברים. זה AMSI, אתם רואים AMSI DLL? הוא אחראי על אנטיווירוס, אנטי-מלוור סקן, על סריקה של וירוסים בתוך הפקודות שאני מפעיל. אז אנחנו רואים פה את ה-PowerShell, כולל
ה-DLLים שהוא טוען לזיכרון, וכאן אנחנו גם יכולים לראות לי איזה כתובת בתוך הזיכרון שלו, בתוך התוכנה שלו, בתוך הפרוצס שלו, הוא טען לכתובת כזאת וכזאת. מה שמעניין אותי להראות לכם שיש כאן CLR. CLR אחראי לקחת פקודות של PowerShell ובזמן אמת לתרגם אותם לשפת מכונה. זאת אומרת PowerShell ו.NET, אתם רואים .NET Runtime, Just In Time Compiler, הוא אחראי לקחת את הפקודות שאנחנו כותבים ולהפוך אותם לשפת מכונה. זאת אומרת שאם אני אכתוב עכשיו Get Child Item, זה למעשה תראה לי את כל הילדים שיש בתיקייה הזאת, תראה לי את כל הקבצים שיש בתיקייה הזאת, זה כמו לעשות דיר. ברגע שאני מריץ את הפקודה הזאת, היא הופכת משפת .NET לשפת מכונה, כי המחשב מבין רק שפת מכונה, ומי שעושה את זה זה Compiler, CLR. עכשיו אנחנו יכולים גם לעמוד על ה-PowerShell ולראות שכתוב כאן process is manage.NET. כאילו התהליך הזה מנועל על ידי ה-.NET, למעשה ה-CLR הזה טעון בזיכרון. ככה אנחנו יודעים שהקוד הזה כתוב בשפת .NET, שזה יכול להיות C-Sharp ושפות אחרות. בוא נראה משהו אחר שהוא לא .NET, לדוגמה spool service. מה זה spool service? הוא אחראי על הדפסות. תסתכלו טוב טוב, אין פה .NET ואין פה managed, ובפרופרטיס שלו, במודולים, אם נעשה CLR, אנחנו לא נראה אותו כי הוא לא חלק מזה. למה? כי spool service, השירות הזה, נכתב לא בשפת .NET, לא בפלטפורמה של .NET, הוא כתוב ב-C++. כשכותבים פקודות ב-C++, איך שמסיימים לכתוב את התוכנה, עושים קומפילציה, הופכים אותה לשפת מכונה, את האקזה שלה, ואז את הפקודות בשפת מכונה,